ברוכים הבאים לשרשרת סגולות. ונתחיל בלהבין רגע מה זה סגולה. אז קודם כל סגולה זה איזושהי תכונה נעלה שלנו. איזשהו כוח פנימי, שקט, כוח של אמת, שברגע שאנחנו מחוברים אליו, אנחנו יכולים להיעזר בו. לצאת מכל מיני מצבים מסובכים, מאתגרים. יש לנו המון סגולות בחיים. בכלל אני חושבת שבמקור שלנו נולדנו מלאים בכל הסגולות. אם זה תבונה ונחישות ועוצמה וגמישות. אני יכולה לחשוב ככה על הרבה מאוד תכונות נעלות שיש בנו. אבל מתי סגולה באמת הופכת לאיזשהו מקור של כוח? קודם כל דבר ראשון שצריך לעשות זה להיזכר בה. ברגע שאנחנו זוכרים שיש לנו את הסגולה הזאת, או אם יש איזושהי סגולה שאנחנו רוצים לחזק בחיים שלנו, וברגע שאנחנו מביאים את המודעות ואת הכוונה שלנו לתוך זה, הסגולה שלנו יכולה להפוך לכוח. אנחנו מתחברים אליה, אנחנו נזכרים בה. ממש אומרת לאנשים לפעמים, תשימו לכם על פתק את השם של הסגולה, וברגע שאתם באיזשהו מקום מאתגר או קשה בכם, תוציאו, תזכרו רגע שיש לכם את הכוח הזה. כי כשאנחנו נזכרים בו, יש לו יכולת מופלאה לעזור לנו לצאת ממצבים. ומה זה הסגולה ששינתה את חיי? בחרנו להתמקד בזה, כי הרבה פעמים אנחנו לוקחים מתוך הסגולות איזה משהו. אני יכולה להגיד לכם, למשל, אני בחרתי את סגולת המלכות. אני התנהלתי שנים רבות ממקום טוב בחיי. לא שמתי לב אבל כמה התודעה שלי הייתה קורבנית. ורק שבעצם אפילו ניסיתי לחשוב, לא, לקח לי זמן להבין מה זה ההפך מקורבן. וברגע שהתחלתי לדבר ולהבין את סגולת המלכות ולהשתמש בה, כי עוד פעם, זה לא רק לזכור, זה להשתמש בה ולהזכיר לעצמי בנקודות מסוימות, אני מלכה. ומה שזה אומר לי ואיפה שזה יושב אצלי, וישר הסיטואציה משתנה. הסיטואציה משתנה לא רק אצלי, אלא גם כלפי אחרים. אז אני יכולה להגיד לכם שאני עדיין בוחרת המון סגולות להכניס לחיי. כל פעם, למשל בזמן האחרון, הסגולה שהכנסתי לחיי היא שקט. ואני ממש שמה לי ככה את הסגולה מול העיניים, ומתחברת אליה, ומצליחה בעזרתה לשנות. זו הסגולה שאני עובדת עליה היום. אז מפה אתם מוזמנים פה כולכם. התחלנו שרשרת קסומה, מלאה באור, המטרה להדהד, להזכיר לנו להתחבר לסגולות שלנו, להזכיר לנו סגולות אולי שבא לנו לחזק בתוכנו, ולהעיר את כולם. תודה רבה, ושיהיה לנו שרשרת מעולה.